כמנהל בית חולים יש לי שתי משימות. אחת, לתת שירות טוב ללקוחות שלי, לעשות טיפולים מורכבים ולהדריך את הצוות. מצד שני, אני צריך גם לדאוג שהצוות יעבוד אחד עם השני ולא אחד נגד השני. הצרכים שלנו נהיו יותר מורכבים. קיימנו פגישות אחד עם השני בטלפון, וכל אחד רשם אצלו ביומן או לא רשם. והגענו לא מעט פעמים למקרים שאנחנו מבזבזים 50% זמן לניהול שלנו על שטויות. החלטנו לשדרג את המערכת הקודמת שהייתה לנו למערכת אקסצ'יינג' של מייקרוסופט. בטרם הכנסנו את המערכת, המזכירות קיבלו תפקידים כמו להודיע לרופאים שהם צריכים לצאת לניתוח ולענות לטלפון למישהו כי הם שכחו מהבוקר. ומרגע שהכנסנו את המערכת, אני קם בבוקר, נכנס למערכת ורואה איזה תורים וניתוחים מצופים לי באותו יום. מה שאני צריך לאשר, אני מאשר. מה שאני צריך לדחות, אני דוחה. אני כותב לעובדים שלי את המשימות שלהם באותו יום שצפוי להיות. וכל ההתעסקות מסביב פשוט נמחקה. פעם זה היה טלפונים, תקים, כן קיבלת, לא קיבלת, אז עכשיו הכל רשום, הכל מאושר, אפשר להתחמק מסימון. במסגרת העבודה שלי אני טס לכנסים בחו"ל, אני מסוכן עם הארגון, ואין שום צורך לא לשוחח בטלפון בצורה יקרה, לא להפריע לי באמצע השתלמויות. יש לי יכולת שליטה וארגון בעסק שלי, גם שאני לא נמצא. ולעובדים שלי יש תחושה שהם לא לבד. מדי פעם יש תקלה באיזה אחד מהמחשבים, אבל הדאטאבייס שלנו בעצם נמצא ברשת, ולכן אנחנו יכולים להמשיך לעבוד גם עם כל מחשב אחר. מהרגע שהכנסנו את מערכת מייקרוסופט אונליין, גיליתי שאני כמנהל מתפנה לי זמן חופשי לעסוק במקצוע המרכזי שלי כרופא, ולקוחות שזה הכלבים, והבעלים שלהם שמתלווים אליהם, אני חושב שמרגישים באווירה.